בלי להגיד שאי-אפשר לעורר רק דרך הפרת חוק ואלימות. אל אלה הוא מדבר. אדוני יושב-ראש הכנסת, חבריי חברי הכנסת, חברתי חברת הכנסת שרון ניר, הבעיה היא לא בשיח, הבעיה היא בדיון הענייני. כאשר אנחנו ביקשנו מהיועצת המשפטית לממשלה לקיים דיון שבו ביקשנו שיציגו לנו את הנתונים, את נתוני האכיפה, את המדיניות כלפי חסימות צירים מרכזיים ברחבי הארץ, היועצת המשפטית אמרה לנו שאנחנו מצויים בניגוד עניינים. ואני רוצה לשאול, לשים את זה פה על השולחן, ובאמת רגע לקיים דיון ענייני, לשאול שאלה עניינית. מה שונה הדיון אותו אנו מבקשים מהדיון שהתקיים ב-27 בפברואר 2005? ההודעה שיצאה ממזכיר הממשלה בתום ישיבת הממשלה, ישיבה שעסקה במחאות כנגד ממשלת שרון, תואר באותה ישיבה כי הממשלה דנה בישיבתה בהסתה לאלימות ובגילויי אלימות במסגרת פעולות ההתנגדות לתוכנית ההתנתקות. בין היתר הייתה סקירה של היועץ המשפטי לממשלה דאז, פרקליט המדינה, המשנה לפרקליט המדינה, המפכ"ל, ראש השב"כ. הם תיארו את האיומים לשבש את סדרי החיים, מה שקורה ברחובות. בעקבות הדיון וחוסר שביעות הרצון מהתנהלות של גורמי אכיפת החוק, החליטה הממשלה להקים יחידת אכיפה ייחודית ועתירת משאבים אשר תיאבק בחסימות דרכים, הפגנות לא חוקיות ופגיעה בעובדי ציבור. יחידה זו פעלה בהובלת מיודענו, אז הוא היה משנה לפרקליט המדינה, שי ניצן, לתפקידים מיוחדים. ההתנהלות ב-2005 עומדת בסתירה מוחלטת למכתב ששלחה היועצת המשפטית לממשלה. ואני שואל, אני לא מתעמם, אני מתייחס לדיון ענייני, והטענה הייתה עניינית. וכשאנחנו שואלים את היועצת המשפטית לממשלה, מה ההבדל בין בקשה שלנו אפילו לא לקבל החלטות, לא להקים צוות יהודי שיילחם, שיעבד, אלא רק לקבל נתונים, כמה כתבי אישום הוגשו, מה מדיניות המעצרים? אתם יודעים מה? אני אפילו לא צריך לקבל מה המדיניות. אנחנו יודעים מה המדיניות, אבל אתם אומרים לי זה מ-2005. אז בוא נלך ל-2020. הנחיות של פרקליטות המדינה, 40.2 של אורית ליטמן, חתום על היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט. זה לא יעזור כמה שתצעקו, תתמודדו עם עובדות, תתמודדו עם נתונים. יש נתונים. עכשיו, אדוני היושב-ראש, כי הם אוהבים לצעוק כשמדברים איתם על עובדות. לסיום, אני שלחתי מכתב ליועצת המשפטית לממשלה לפני 4 חודשים. תפסיק להפריע. וקיבלתי, אדוני היושב-ראש, אני רוצה לחתום את דבריי, אבל אני לא מתאפשר לי כאן. אתה תסיים את דבריך והם יאפשרו לך. יפה, קיבלתי תשובה מהיועץ אחרי 4 חודשים, סליחה, לפני 4 חודשים שלחתי מכתב ליועצת המשפטית לממשלה, 15 עמודים, בו פירטתי את האכיפה הבררנית שקיימת, פירטתי את ההלכות הפסוקות בעניין של בג"ץ, של הנשיא ברק. וקיבלתי תשובה אחרי חודשיים מפרקליטות המדינה, מלשכת המשנה לפרקליטות המדינה, שהיו ארבעה כתבי אישום על ידי התביעה המשטרתית. הם אמרו, אנחנו לא יודעים, זה הרפורמה, תומכי הרפורמה. הלכתי לשים אישורי בית. מה הסתבר? ש3 מתוך 4 כתבי אישום שהוגשו, שמעתי רוב, 3 מתוך 4 כתבי אישום שהוגשו היה כנגד אנשים שהפריעו למוחים נגד הרפורמה. זה היה כתבי אישום שהוגשו. משפט סיום. אז אני אומר, חברים, אפשר לדון בעד הרפורמה, נגד הרפורמה, אבל כולנו צריכים להסכים שאי אפשר לתת יד לאכיפה בררנית. תודה רבה.
חברת הכנסת שרון ניר.